היי דנה. היי מוטי חגיאלי. מה העניינים? החזרה של דנה אינטרנשיונל לכותרות קרתה אמנם כבר בשנה שעברה עם לעיתים כמו סרט הודי ולאב בוי אבל עכשיו, 11 שנים אחרי הזכייה באירוויזיון שהפכה אותה לשם מוכר גם מעבר לים היא הגיעה ללב הקונצנזוס הלאומי עם תפקיד כשופטת בעונה השביעית של כוכב נולד דנה הוכיחה שהקהל הישראלי מוכן לכוכבת טרנסג'נדרית בפריים טיים שלו יש לי טריק קבוע נכנסתי לפרויקט הזה שנקרא כוכב נולד בלי לדעת אם אני מסוגלת לעמוד בזה, אם אני יכולה לספק את הסחורה, אם יהיו מרוצים או לא מרוצים בכלל, איך שזה הולך להיות. ואחרי כמה תוכניות התברר שזה זורם ושזה אחלה ושאנשים כנראה באמת אוהבים. וזאת הייתה הפתעה מבחינתי מההיבט הזה שאני מסתובבת ברחוב והרבה אנשים אומרים לי וואו, לא הכרנו אותך ולא ידענו שאת ככה וככה. בהתחלה הרגשתי כמו מאיה בוסקילה שנכנסה לבית של האח הגדול ועשתה שיקירו אותה רק שלי זה בא כתופעת לוואי ואמרתי לעצמי, אין מה לעשות. אתה יודע, אתה יכול להיות 20 שנה בשוק ואתה שנתיים שומר על שקט, אנשים שוכחים אותך ופחות מתייחסים ואז אתה מגיע לבום של תוכנית כמו כוכב נולד וכולם מקבלים אותך בצורה אחרת וכאילו חשבו עליי דברים אחרים לגמרי שאני לא יודעת מאיפה הם צצו. מה למשל, מה הדברים שאנשים חושבים עלייך לדעתך שכאילו התבדו בכוכב נולד? אמרו לי, לא ידענו שאת כזאת נשמה, שאת כזאת טובה, שאת כזאת עדינה. הלשון המושחזת של דנה, ולא מעט התבטאויות שאמרה במהלך הקריירה שלה, יצרו את הרושם שלכוכב נולד, היא תגיע עם בטן מלאה ועם לא מעט ביקורות קשות. אותי זה קצת, כמו שמרגול אומרת, קצת מלאה. למרבה ההפתעה, דנה דווקא בלטה בביקורות מתונות וגישה רכה. יש להם עסק עם תופעה, זאת אומרת, ולדי הוא זמר בחסד עליון, ולדי זמר מחונן. כאילו חשבו שתהיה ביצ'י. לא, חשבו שהחיים שלי זה מער במאי וכאלה. אני דווקא חשבתי שעשיתי הרבה דברים, דיברתי מספיק בשביל שידעו גם את הצד התוקפני וגם את הצד הרחמן. מאוד מאוד קשה לי לשבת ולהעביר ביקורות על אנשים. אני חושבת שזה דבר יום ונורא, בטח ובטח בתוכנית טלוויזיה, שאתה לא באמת מכיר את האנשים שאתה מכיר. יכול להיות שהיו ציפיות אבל שאתה עשית את זה? יכול להיות ש... לדעתי כן. לקחו אותך תמרו, הנה דנה, היא תספק, כאילו זכוכה, היא תגיד משהו ממש נסטי למישהו. לדעתי כן, לדעתי היו הרבה ציפיות לכיוון של הביצ'יות, של להגיב, של התוקפנות. מצאת עצמך מצנזרת את עצמך לפעמים? בכלל, בכלל, בכלל לא, להפך, באו ואמרו לי, מה קרה את כזאת טובה? מה קרה, איפה אני יודעת כמה ביקורת יכולה למוטט בן אדם, כמה זה עושה להם רע לשמוע דברים רעים וכמה הם אחרי זה צריכים להיות מחוברים לפסיכולוגים. אז אין שום סיבה שבעולם לא להתנהג איתם בעדינות, כמו שאנחנו היינו רוצים שיתנהגו איתנו בתחילת דרכנו. בעקבות הזכייה ההיסטורית באירוויזיון, דנה זכתה להכרה בינלאומית והוכתרה על ידי מגזין טיים לאחת מחמשת האנשים המשפיעים בעולם. למרות זאת, האלבומים שיצאו בשנים שאחרי לא זכו להצלחה מסחרית בישראל ואילצו אותה להופיע בעיקר במזרח אירופה. הקאמבק הגדול כאמור קרה עם יציאת האלבום האחרון שלה ואחריו הגיעה סדרה סלולרית שסיפקה הצצה מבוימת לחלוטין לצד הפרוע של דנה. שמפיין למען מצב רוח. רגע אחרי שערכה בחורים ללילה בתוך וילה סגורה להנאתם של מנויי הסלולר, דנה התיישבה בין מרגו לצביקה על ספסל השופטים, ולמרות האיפוק שהפגינה, הצליחה להכניס לא מעט ביטויים חדשים ללקסיקון. חבל לכם על הזמן, אבל ממזמן. תסבירי לי איך כל דבר שאת אומרת, כל כאילו חצי שטות שנראה לי ששלפת מהשרוול באותו הרגע, ישר נהיה שאנשים מאמצים את זה, מדברים על זה, וישר זה נהיה יואו מה שדנה אמרה. באמת שאין לי מושג, לרגע הייתי יודעת. זה מחמיא לי מאוד, תשמע, יש הרבה בארסנל, זה כאילו... יש הרבה מבוא שזה בא, את אומרת. אני מנסה להסתה, אתה יודע, להתאים את עצמי לפריים טיים. איפה כן, אבל בכל זאת, אמרת לעצמי, דנה, סתמי. אני לא אומרת לעצמי, תסתמי, אני בדרך כלל יורקת את השטויות שלי, ואחרי זה מצטערת, ואת מבטיחה לעצמי שפעם הבאה אני אסתום. דיברת קודם על חששות קצת, לפני כוכב נולד. איזה סוג חששות? שמה יקרה? חשבתי שאני אולי יכולה להפסיד חלק מה... נקודות זכות שיש לי אצל הקהל בגלל שאני באה בתור שופטת. ולהפתיע רבה, לא רק שלא הפסדתי, אלא נוספו לי המון המון המון. זה דבר שאני מאוד מעריכה את משפחת קשת וטדי על, על הזכות להיות כאן. את לא יאללה תיאבון? לטלוויזיה?
כן, אפשר לומר שכן, אבל להיות משהו שאני יותר אחראית, יותר מבטאת את עצמי בצורה... משהו יותר אישי? משהו יותר מצחיק, משהו יותר... איזה סיטקום חדש שנעבוד עליו, אני יודעת משהו לפתח, איזה משהו מדליק. ניסיון ראשון בקומדיה, דנה עשתה מעבר לים כשהצטלמה לפני חודשיים לסדרה Beautiful People של ה-BBC, שם גילמה את עצמה. עד שתיכתב הסדרה התפורה למידותיה, דנה מבקשת להזכיר שהיא קודם כל זמרת וממשיכה בעבודה על אלבום חדש. מה נאחל לך השנה הבאה, דנה? תאחל לי להמשיך להיות רזה, שהבטן לא תבצבץ. אמן, אמן, תפו לכולנו. תאחל לי שאני ארסן את התיאבון שלי שהוא מתחיל להלך על האימים, ותאחל לי להיות בריאה נשמה. תאחל לי שלפחות בעוד כמה שנים תשב מולי, תיתן לי עוד תואר. אני אגיד לך רזון ובריאות, איחלתי לך ותראי איך שמרת שניהם לשמור. וסקסס, אם אפשר. תודה רבה, דנה. אפשר להתנשק? בטח. יש לי טריק קבוע פעמיים בשבוע, יש לי לבוא.